טוב, שלום לכם, אנחנו חוזרים לפה, לניסוי שלנו, ואנחנו רוצים ללמוד איך נעשה את זה באקסל. אקסל מתאים בעצם לחלק הראשון של הניסוי, וטראקר לחלק השני. אוקיי? זה לא או זה או זה, אלא צריך את שניהם. אז אני נכנסת לאקסל, אני רק רוצה לראות לכם איזושהי, כאילו דוגמה עם מספרים. אבל אתם תיקחו כמובן מספרים אחרים לפי התוצאות שלכם, נכון? אז מה היה לנו בניסוי? בחלק הראשון היינו צריכים לשחרר את הגולה כל פעם מראש המסילה, אבל מגובה שהוא נמוך יותר, או גבוה יותר, לא משנה, העיקר להגביה או להוריד את המסילה. ואז כתוצאה מכך ראינו שהמיקום בציר ה-X הולך ומשתנה, נכון? אז יפה, אז כאילו קיבלתם פה, בואו נראה, y ופה x, ויהיה לכם כל מיני מספרים, לא באמת חשוב, סתם דוגמה, כל מיני מספרים. יפה. וככה וכן הלאה, טוב? ועכשיו אתם צריכים לבנות גרף של זה. כמובן אתם צריכים לבנות גרף של y כפונקציה של x בריבוע, ולמה זה ככה? כי רק עם x בריבוע ו-y יש לנו קשר ליניארי. בין x ל-y אין לנו קשר ליניארי. זאת הסיבה. אוקיי, עכשיו בוא ניקח נתונים אחרים לגמרי. כדי שנוכל ללמוד משהו. אז הלכנו לטראקר. זה רק כדי שיהיה לנו איזשהם נתונים מספרים, כדי שאני אוכל להדגים איך לעשות גרף. ואז העתקתי את זה, והדבקתי פה קונטרול V או מקש ימני ואז הדבק. יפה. עכשיו נגיד שאני רוצה ליצור גרף של y כפונקציה של t. y כפונקציה של t, אז אני מסמנת את t, לוחצת על קונטרול במקלדת, ואז מסמנת את y. אוקיי? לא עוזבת. בצורה הזאת יש לי שתי עמודות מסומנות, ואז אני הולכת להוספה, ואני בוחרת מה שנראה כמו איזה אטומים, נכון? אז זה. עכשיו אפשר כבר להפסיק ללחוץ על קונטרול, אז פיזור, ובוחרת את הראשון. זה נראה כמו איזה פרבולה, נכון? זה אמור להיות ככה. עכשיו, בוא נבדוק שכאילו, שציר ה-X זה הזמן וציר ה-Y זה המיקום. איך נבדוק את זה? בואו נלך על הערכים הקיצוניים של T והערכים הקיצוניים של Y ונבדוק. אז Y אנחנו רואים שהוא הולך ונהיה שלילי, זה מתאים, ו-T הוא תמיד חיובי, אז זה מתאים. אוקיי? מה נעשה עכשיו? הולכים לפלוס פה, ואז קו מגמה, אבל לא לוחצים עליו, אוקיי? כי אנחנו לא רוצים ליניארי. אז קו מגמה. ואז אפשרויות נוספות. רגע, זה כבר לחץ על זה אוטומטית. אז אפשרויות נוספות. לא ליניארי. אז נלך לפה. אם זה בכל זאת סימן לכם, אז תלכו לפה, לזה שצובע. תלחצו ללא קו, ואז תחזרו לפה, ואנחנו הולכים לבחור פולינומיאלי. פולינומיאלי זה בעצם פונקציית חזקה, זה x בריבוע, x בשלישית, x ברביעית, והסדר אומר כאילו מה תהיה החזקה. אז אנחנו יודעים שזה יהיה x בריבוע, ולכן נשים סדר 2. עכשיו הולכים לפה, הצג משוואה בתרשים, הצג ערך 4 ריבוע בתרשים. ואז, ואנחנו צריכים הרי את הקו, נכון? זוכרים שביטלנו אותו, אז נחזור לפה לצבע, ונעשה, רגע, אוטומטי. אוטומטי. רגע, צריך ללחוץ על הקו, ואז, עכשיו נעשה אוטומטי. זהו. בעיקרון אפשר להשמיט את כל החלק הזה,
שכאילו שאנחנו לא רואים אותו, אבל לא קריטי כרגע. מה שעוד צריך לעשות פה זה בעצם לעצב את הגרף. איך נעשה את זה? אז כותרות לצירים, כל ציר צריך לקבל את הכותרת שלו, וגם כותרת הרשימה. אז תוודאו שיש לכם V על כל אלה. 1, 2, 3, 4, 5, בסדר? מה הכותרות של הצירים? אז אני יודעת שבציר Y זה בעצם מייצג לי את ה-Y, את המקום, במטרים. בציר X מייצג לי את הזמן בשניות. והגרף שלנו זה, אז נכתוב YT. זה הגרף. עכשיו, מה חשוב לנו פה? אז אם אתם זוכרים, הנוסחה של YT הייתה Y0 ועוד V0T ועוד חצי A T בריבוע. כאשר אנחנו יודעים ש-A זה בעצם G, ומה שמייצג פה את ה-G, או יותר נכון את חצי G, זה בעצם המספר הזה שלפני ה-X בריבוע, נכון? לפני ה-X בריבוע יש לנו את המספר 4.99, ופה לפני ה-T בריבוע יש לנו חצי A, מה שאומר שכדי למצוא את A, אם חצי A שווה לכמעט 5, אז A עצמו שווה למספר הזה כפול 2. כלומר, ל-4.99 כפול 2. 9.98, שזה בעצם מייצג לנו את G. זו תוצאה ממש מאלפת וטובה, כי זה ממש כמו התאוצה שאנחנו מכירים, 9.8. טוב, אז זה היה לגבי הגרף של YT, וזה מה שאנחנו צריכים ממנו. לא זכור לי, מה שאנחנו היינו צריכים לעשות בזה שלנו, בניסוי בחלק א', היינו צריכים ליצור גרף של y כפונקציה של x, אבל זה סתם כאילו הדגמה איך ליצור גרפים בכללי על פרבולות. בואו נראה גרף של x ו-t, שזה גרף ליניארי, ואז זה כמו, באותו אופן תעשו על y כפונקציה של ה-x בריבוע, או הפוך, לא זוכרת, מה שרשום לכם שם. טוב, אז סימנו את העמודות, לחצנו על קונטרול, ואז סימנו, ואז הוספה, ואז בחרנו את האטומים, פיזור, יצא לנו הקו הזה, בודקים שציר ה-Y פה שלנו זה באמת ה-X, וציר ה-X זה מייצג את הזמן, אז כן, אני רואה שכן, כי יש לנו ערך שלילי פה, והוא מופיע פה, יופי. עכשיו, פה אנחנו באמת צריכים קו ליניארי, אז הולכים לקו מגמה, אפשרויות נוספות. אוקיי, וזה כבר אוטומטית מסמן לנו ליניארי. הדבר הנוסף שאנחנו צריכים, זה את המשוואה בתרשים, ואת ערך r בריבוע. אז המשוואה היא זאת. עכשיו, מה אנחנו לומדים מפה? שהמקדם של ה-x הוא הרי צריך להיות v, כי הנוסחה ל-xt זה x0 ועוד vt. המקדם של ה-x זה 1.268, שזה בעצם אומר מה מהירות הזריקה האופקית, 1.268 מטר לשנייה. עכשיו, כאילו למה הראינו את זה? כי זאת אופציה שנייה לצייר גרפים באקסל, והאופציה הראשונה הייתה פה בטראקר, אם אתם זוכרים, יצאו לנו ממש את אותם התוצאות. טוב, אין לי את זה פה, אבל תסתכלו בסרטון הקודם ותראו שבאמת התאוצה יצאה כזאת, רק כפול 2, והמהירות יצאה כזאת, 1.268. זהו, אז למדנו איך לצייר גרפים באקסל. אותו דבר תעשו על y כפונקציה של ה-x בריבוע, וצריך קירוב ליניארי, ומתוך זה תסיקו מה ערך התאוצה.
אז ביי בינתיים.